וידבר אדוני אל משה למור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי אתם עוברים את הירדן, ארסה כנען, והקריתם לכם, ערים, ערי מקלט תהיינה לכם, ונס שמה, רוסח, מכה נפש, בשגגה, והיו לכם הערים למקלט מגואל, ולא ימות הרוסח עד עומדו לפני העדה למשפט, והערים אשר תיתנו, שש ערי מקלט תהיינה לכם, את שלוש הערים תיתנו מעבר לירדן, ואת שלוש הערים תיתנו בארץ כנען. ערי מקלט תהיינה לבני ישראל, ולגר ולתושב בתוכם תהיינה שש הערים האלה למקלט. לנוס שמה כל מכה נפש בשגגה, ואם בכלי ברזל היכהו, וימות רוסחו, מות יומת הרוסח, ואם באבן יד אשר ימות בה היכהו, וימות רוסחו, מות יומת הרוסח, אום בכלי עס יד אשר ימות בו היכהו, וימות רוסחו, מות יומת הרוסח, גואל אדם הוא ימית את הרוסח, בפרעובו הוא ימיתנו, ואם בשנאה יהדופנו, או ישליך עליו בסדיה וימות, או באיבה היכהו בידו וימות, מות יומת המכה רוסח הוא, גואל אדם ימית את הרוסח בפרעובו, ואם בפתע בלא איבה הדפו, או ישליך עליו כל כלי בלא סדיה, או בכל אבן אשר ימות בה בלא ראות, ויפל עליו הימות, והוא לא אויב לו ולא מבקש רעתו, ושפטו העדה בין המכה ובין גואל הדם על המשפטים האלה, ויסילו העדה את הרוסח מיד גואל אדם, והשיבו אותו העדה אל עיר מקלטו אשר נס שמה, וישב בה עד בוט הכהן הגדול אשר משך אותו בשמן הקודש, ועם יסו יסר רוסח את גבול עיר מקלטו אשר ינוס שמה, ומסה אותו גואל אדם מחוס לרבול עיר מקלטו, ורסח גואל אדם את הרוסח, אין לו דם, כי בעיר מקלטו ישב עד מות הכהן הגדול, ואחרי מות הכהן הגדול ישוב הרוסח אל ארץ אחוזתו. והיו אלה לכם לחוקת משפט לדורותיכם בכל מושבותיכם, כל מכה נפש לפי עדים ירסח את הרוסח, ועד אחד לא יענה בנפש למות, ולא תיקחו חופר לנפש רוסח אשר הוא רשע למות, כי מות יומת, ולא תיקחו חופר לנוס אל עיר מקלטו, לשוב לשבת בארץ עד מות הכהן, ולא תחניפו את הארץ אשר אתם בה, כי הדם הוא יחניף את הארץ, ולארץ לא יחופר לדם אשר שופח בה, כי אם בדם שופחו, ולא תטמא את הארץ אשר אתם יושבים בה, אשר אני שוכן בתוכה, כי אני אדוני שוכן בתוך בני ישראל. ויקרבו ראשי האבות למשפחת בן ארילעל, בן מחיר בן מנשה, ממשפחות בן יוסף, וידברו לפני משה ולפני הנשיאים ראשי אבות לבני ישראל, ויאמרו את אדוני סיבה אדוני לתת את הארץ בנחלה ברורל לבני ישראל, ואדוני סובב אדוני לתת את נחלת סלופחד אחינו לבנותיו, והיום לאחד
מבין שבטי בני ישראל לנשים ונרע נחלתן מן נחלת אבותינו ונוסף על נחלת המטה אשר תהיינה להם ומגורל נחלתנו יגרע ואם יהיה היובל לבני ישראל ונוספם נחלתן על נחלת המטה אשר תהיינה להם ומן נחלת מטה אבותינו יגרע נחלתן ועשב משה את בני ישראל על פי אדוני למור כן מטה בני יוסף דוברים זה הדבר אשר סיבה אדוני לבנות סלוף חד למור לטוב בעיניהם תהיינה לנשים אך למשפחת מטה אביהם תהיינה לנשים ולא תסוב נחלה לבני ישראל ממטה אל מטה כי איש בנחלת מטה אבותיו ידבקו בני ישראל וכל בת יורשת נחלה ממטות בני ישראל לאחד ממשפחת מטה אביה תהיה לאישה למען ירשו בני ישראל איש נחלת אבותיו ולא תסוב נחלה ממטה למטה אחר כי איש בנחלתו ידבקו מטות בני ישראל כאשר סיבה אדוני את משה כן עשו בנות סלוף חד ותהיינה מחלת תרסה וחורלה ומלכה ונועה בנות סלוף חד לבני דודיהן לנשים ממשפחות בני מנשה ובן יוסף היו לנשים ותהי נחלתן על מטה משפחת אביהן אלה המסוות והמשפטים אשר סיבה אדוני ביד משה אל בני ישראל בערבות מואב על ירדן ירחום.